מה קורה חברים? אנחנו כאן בערוץ חדש, אנחנו לא רוצים לחפור לא כלום, רק רוצים, אם תוכלו לפרגן בלייק, לשים עוקב, אנחנו נשמח ואני מחזיר עוקבים, ובערוץ הזה הולך להיות כל מיני דברים ממש טובים, שאתם תאהבו. טוב, רגע, שומעים אותי טוב? הלו, הלו, הלו. טוב, שומעים אותי טוב. יאללה. טוב, בערוץ אנחנו מפעילים רגע, בוא נסביר לך. תקשיב, אנחנו בערוץ הזה הולכים לשחק כאן גם פורטנייט, גם רובלוקס וגם כל מיני משחקים שתציעו בתגובות. אז כאילו אל תתביישו, פשוט מה שאתם רוצים להציע, וכל דבר אנחנו נשחק. ובגלל שאנחנו משחקים גם סטיל הברינווד בפורטנייט וברובלוקס, אז אנחנו הולכים לעשות משהו כזה, שאם אנחנו נגיע ל-100 לייקים בסרטון הזה, אז אני הולך להפעיל מכונה של 5 דול, והנה זה נותן לי לבנות. רגע, הנה, אתה יודע איך עושים אדיט אוטומטי? סימפלית? לא, אדיט אוטומטי. בלי לאשר? כן. לא. אני לא יכול, אי אפשר לבנות ככה. אז רוצה לשחק נושאים? בערוץ הזה, כבר הסברתי הכל, לי קוראים ינאי צללובי, לא קוראים ינאי, לי קוראים שון, ואנחנו רוצים שהערוץ הזה באמת יהיה טוב, ולאט לאט, אם נתקדם, נתחיל לעשות חלוקות, דברים, לייבים. אנחנו גם צריכים את הפרגון שלכם, וכל לייק ועוקב יעזור לערוץ. וכל מי שרוצה טרייד בתגובות לכתוב, אנחנו הולכים לעשות סיור בייסיור. טוב, כן. ואז בסרטון הבא אני אחבר את הסטיל הברינווד ברובלוקס למחשב, ואז נעשה סיור גם שם, אבל ברובלוקס כאן יש לנו גם אחלה דברים, וגם ברובלוקס בפורטנייט אנחנו עושים חלוקות וגם בזה, ואנחנו נעשה לכם לייב על כל איבנט שיהיה, כאילו למי שלא יכול לעשות אותו, אז ככה הוא ידע מה היה. ותרשמו לי מה אתם רוצים שאנחנו נשחק בערוץ הזה. טוב, יאללה, בוא נכניס טיפה אווירה. אוקיי. תקשיבו, עכשיו אנחנו הולכים לעשות מכונה. סליחה, ב100 לייקים הולכים לעשות מכונה מטורפת של... זה כלומר... רגע, בוא נתחיל בסיור בייס. בוא נתחיל עם שלי. נראה לי שאתם כבר יודעים מה יהיה לי כבר כאן. זה לא בייס כזה טוב, הוא אחלה. יש לנו כאן רק שורה של דול, ושאותם אני שומר כמובן לחלוקה שלנו ביום שישי. מחר אנחנו עושים חלוקה וסרטון. עכשיו אני אראה. ועכשיו... בואו, שחכה חכה. אני אראה לכם. תתן לי כפה, חכה. ויש לנו גם... יש את דול 15 מיליון, ואת התוצאות שזה סתם, לא יודע למה אני שומר את זה לא יודע סיקרטים במכונה. ואת כל מה שראיתם כאן, אנחנו הולכים לתת לכם, ולשים במכונה עוד דולים. מה זה הדבר הזה, ינאי? מה? מה זה השוקולד הזה? זה יהיה ביום שבת, הולך להיות איבנט מטורף. טוב, בוא נראה בינתיים. עוד יומיים ו4 שעות יוצא סיקרט, ועוד יומיים רואים, זה מה שאנחנו רוצים לשים, רק אם זה יגיע ל100 לייקים, ועוד שתי הדול שיש לי ינאי. ואנחנו ממש נשמח אם אתם יכולים לפרגן בלייק ועוקב. כל לייק גם זה יכול להביא לי. רגע. כל לייק ועוקב זה עוזר לערוץ כאילו ברמה ענקית, ועוזר גם לכם, כי אנחנו נעשה כל דבר שתרצו,
וכל... אני בודק כאילו כמה זה לתחומים. ואם אתם באמת רוצים איזה משחק, תפנו אפילו בפרטי, אני אעשה שזה יהיה זמין לכולם ונעשה לייבים, ואני רוצה שהערוץ הזה יהיה באמת טוב יחסית. לא יודע אם הטובים בארץ, אבל אני מאמין שבזכותכם הכל יכול לקרות. ואם אתם רוצים נעשה חלוקות על עוד דברים, תגידו לנו, יכול להיות שיביא לנו דרגון, איזה חבר שלנו, וגם יביא לנו ספקים. פשוט דרגון. אנחנו נחפש ספקים מישהו בתגובות, רוצה להיות ספק שלנו, אנחנו ממש נשמח. וברור שמי שיהיה ספק לא רק יביא לנו דברים, אנחנו גם נביא לו מדי פעם כל מיני דברים, אנחנו יכולים להביא לו אחלה באמת של דברים, כמו 6-7 ריינבו, כל מיני, מה שיהיה. שואל, זה לא אחוזים כאלה טובים. 20% שימפנזיניקים גיני, 55% דולדול ו-25% שיקטר. אם באמת מגיע ל100 לייקים, הכל שלו בשביל הצופים. ואם יצא לנו שימפנזינו יהיה לחלוקה אולי. ברור. תוקח את הזה שלך. אני אקח. ואם מישהו כאן רוצה לעשות איתנו כאילו לייב או משהו, או אפילו סרטון, או טרייד גם, אני פותח את התגובות בסרטונים לכולם, שכל אחד יוכל זה, ואני גם אפתח, ואני גם בתגובות של הסרטון הזה יראה את השם שלי, ככה שתוכלו, מתי שאתם רוצים לעשות אותי בחברים, תשלחו, רק לא להספים, כי אני לא יכול להיות, אי אפשר כאילו יותר מדי אנשים להיות בשרת אחד, שלא יגנבו אחד לשני, וזה יהיה תלוי בי. פשוט תיכנסו אחד, תפנו בפרטי אפילו, ואז נקבע לעשות טרייד על משהו. בדוג סרטון אנחנו נעשה כאילו... ורגע, ושכחתי להגיד כל שבוע. סרטונים כל שבוע, כן, בכללי, אבל אם הסרטון הזה הולך להגיע למעל 500 צפיות, אנחנו הולכים, אני וינאי, לעשות משהו של 100 ימים ברצף, סרטון כל יום. כמו מה שסייק עשה. ככזה, אני יודע שזה קשה, אבל אנחנו נשתדל, אבל זה כאילו הכל תלוי בכם. אם אתם רוצים שנעשה סרטונים של משחקים, שאתם עושים משחקים, שאנחנו עושים משחקים שאתם בוחרים, אז... אבל בהתחלה, אנחנו ננסה כמה שאנחנו יכולים להרוג את הסרטונים כדי שהם יהיו כאילו יפים וטובים, וכאילו ממש ננסה לשפר את הערוץ הזה וגם לשפר את התמונה של הערוץ ליהיה כזה יפה יותר. בקיצור, כל הצעה שיש לכם לערוץ שיכול באמת לעזור לנו, אם כאן מישהו הוא יוטיובר ויש לו הרבה סאבים, כל הצעה טובה שבאמת יעזור לנו בערוץ, אנחנו נשמח לקבל אפילו בפרטי. אז לא הרבה סאבים, מי שפשוט על עריכה, אני אתקע למשחק לרגע. פשוט כאילו יעזור לנו בזה. יכול להיות גם עורך שלנו. סליחה, המטרה שלנו שנהיה לפחות על 1,000 סאבים, בינתיים אנחנו לא הרבה, נראה לי על 300. יש לנו כאילו מטרה מאוד רחוקה, להגיע לידי כהן. לא, גם זה וגם לקבל פלייבטון, אבל זה אנחנו רוצים מאוד רחוק. כזה, יש עוד זמן, אבל המטרה שלי... אנחנו לא חושבים בהתחלה. המטרה שלי, בינתיים, זה להגיע להרבה סאבים ולעשות טרייד עם די כהן. זה בינתיים המטרה שלי בערוץ. ומי שכאן שיש לו קשרים, לא יודע, משהו, אשמח. טוב, יאללה, בלי חפירות. די כהן ודי כהן שאמרת בדיסקורד, נשמח לדיסקורד של די כהן. טוב, יאללה, בלי חפירות, מה נעשה? אם אתם רוצים,
אנחנו יכולים עכשיו, יש עוד לא, אתה לא יכול לפתוח עכשיו את הרובלוקס, נכון? יהיה קשה, אני יכול לנסות, אבל אני לא אתחבר דרך המשתמש הראשי שלי. אז יש לי רעיון, עכשיו אנחנו יכולים לסיים את הסרטון, כי זה כאילו היה סרטון על... זה הסרטון התחלה. מה אנחנו רוצים, סרטון התחלה, אבל אנחנו יכולים לעשות... כן, וגם נכנסתי. וגם אנחנו יכולים לעשות... אנחנו יכולים לעשות סרטון עכשיו, אחרי הסרטון הזה, סרטון גלילה כזה שאנחנו מראים, מה יש לי? שאנחנו מראים את הבייסים שלנו. טוב, אז נעשה את הסרטון, סרטון הבא, נעשה אותו יותר מעניין, ויכול להיות שהסרטון הבא יהיה גם באיבנט. ויכול להיות שגם סרטון הבא אנחנו נעשה את המכונה של הדולדולדול, אז תזכרו. הכל בזכותכם, טוב. ביי, נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. רגע, לפני שאומרים את זה. יאללה ביי.